אנחנו נמצאים בדריכות ובמוכנות בכל הזירות, בצפון, במרכז ובדרום. חמאס משחק איתנו באש, אני אדאג שהאש תופנה אליו, המשוואה הזו תצטרך להיפסק. אני רוצה לקחת אותך לדרום. אתה לפני שנכנסת ללשכת שר הביטחון אמרת שהכל על אחרת לכל ההתנהלות מול עזה בדרום. בסופו של דבר טרור בלונים חוזר ואנחנו רואים עוד מאותו דבר מבחינת התגובה הצבאית. התייחסותך. זה לא מדויק, כי לא הייתה שום הפרה שלא נענתה בתגובה, לא אחת. כל הזמן אנחנו בקשר עם הרמטכ"ל, גם בימי שהותי בבית החולים. צה"ל פועל כל הזמן, יפעל כל הזמן. מטבע הדברים תרשה לי לא לחשוף, נקרא לזה כוונות אופרטיביות עתידיות, אבל הן יכולות להגיע.